צהריים טובים, שמי אריאל יוספי, אני שותף במחלקת הטכנולוגיה ורגולציה בהרצוג פוקס נאמן. במסגרת העבודה שלנו אנחנו מטפלים בהרבה חברות שעוסקות בתחומי הטכנולוגיה והאינטרנט, גם במובייל, וזה מאוד מרתק לראות את המגמות, גם הישנות וגם החדשות, ואת האופן שבו הן מתפתחות, ואני... אני רוצה להתחבר באמת לדברים שאיתמר עכשיו הציג, זה ממש הרים לי להנחתה לתוך הדברים שעליהם אני חושב הפאנל שלנו התמקד, כי האינטרנט כבר מזמן הפך להיות משהו שהוא לא מוצר, פעם היינו הולכים לאינטרנט, היינו משתמשים באינטרנט, האינטרנט כבר הפך להיות חשמל שזורם בעורקים של השימושים היומיומיים שלנו, כמעט בכל תחום. כמות דומה של תוכן שנוצר מאז ראשית ימי ההיסטוריה ועד ממש לאחרונה, עד שנת 2013, היא שווה לכמות התוכן והמידע שאנחנו מייצרים היום באמצעות כל השימושים שאיתמר עמד עליהם בכל יום ויום. בכל דקה אנחנו מייצרים כמות אדירה של תוכן, בכל דקה מתבצעים בגוגל כמעט 2.5 מיליון חיפושים, בכל דקה יש מעל 350 אלף ציוצים בטוויטר, ואני לא סופר את הציוצים של הנשיא הנכנס בארצות הברית, כמעט 21 מיליון הודעות בוואטסאפ, וגם פה אני לא סופר את כל ההודעות בוואטסאפ המשפחתי שלי, רק שהם בטח מהווים עוד מספר לא קטן מתוך זה, 150 מיליון אימיילים נשלחים ועוד ועוד ועוד, וכל המידע העצום הזה שזורם מכל מקום לכל מקום, בכל דקה ובכל שנייה, זה רסיסים מצטברים של סיפור החיים של כל אחד ואחד מאיתנו, מה אנחנו יודעים ומה אנחנו לא יודעים ושואלים, מה אנחנו רוצים לדעת ולאן אנחנו נוסעים, כמה יש לנו וכמה אין לנו, במה אנחנו גאים, מה אנחנו מסתירים. המידע הזה נאסף, נצבר, מנותח, עד די כך שאלגוריתמים עם חשיפה לכמויות המידע האדירות האלה, כמו למשל במקרה של מנוע חיפוש, יכולים למשל לזהות שמישהי בהיריון, לפני שהיא בעצמה מחברת בין התסמינים ומבינה ומתחילה להבין באמת שהיא בהיריון. לזהות שמישהו בסיכון להתאבדות לפני שהוא באמת נוקט איזושהי פעולה אקטיבית. להבין שבקצב של השימושים שלי עכשיו אני בסוף החודש יהיה בפלוס באופן אחד שונה מתמיד או במינוס באופן שונה מתמיד ולהציע לי איזושהי הלוואה או מצד שני אפשרות לחיסכון. לחזות התנהגות שתשפיע על מחיר הביטוח שאני רוצה לקנות, לנתח תנועות של אנשים, של המון אנשים באירועים מסוימים, ביומיום, רשימה שגוברת והולכת, ואנחנו רואים את זה בכל דבר, במיוחד ככל שהתגבר השימוש במובייל. ואנחנו בעצם נכנסים לעידן האלגוריתמי, עולם שבו יש מספיק מידע בעולם ומספיק טכנולוגיות בינה מלאכותית ומכונות למידה מתקדמות מספיק, שהשילוב בין המידע הזה שנאסף ובין הטכנולוגיות האלה שכבר הפכו לשלב בוגר יותר, מביאים לכך שאלגוריתם יתחילו לנהל את החיים שלנו. עולם שבו השירותים שאנחנו צורכים הרבה פעמים כבר לא יהיו תלויים בפעולה אקטיבית שלנו, אלא בזה שפשוט יש לנו צורך בזה, בזה שהאלגוריתם ניתח והבין שיש לנו צורך בזה, והוא יביא לנו את השירות הזה, הוא יביא לנו את התוכן הזה. ואחד הביטויים הכי חזקים, אני חושב, למהפכה הזאת, לכניסה לתוך העולם האלגוריתמי, הוא באמת עולם הצ'טבוטים, שעליו אנחנו נדבר בפאנל הזה. אורית, מה את חושבת, מה עתיד הבוטים? זה טרנד שיחלוף, או שיש פה איזושהי מציאות עסקית, מסחרית חדשה? אנחנו במייקרוסופט מסתכלים על זה דווקא, ואני בתור CMO מסתכלת על זה מהמובן השיווקי. בעולם השיווק יש לנו אלפי ערוצים, וכל הסיפור הוא המסר, איך אתה לוקח את המסר ומתאים אותו לערוץ. ובעצם פה, וכל הזמן אתה רוצה להיות במקום שאתה מספר את המסר הכי פרסונלי. פה יש הזדמנות אמיתית, כשבוט חושב, ובוט הוא פרסונלי, יש כאן הזדמנות לבאמת מציאות עסקית חדשה. במייקרוסופט קוראים לזה conversation as a platform, או conversation as a service, והסיפור הוא לא החוויית קצה, לא השורת קוד ו-enter, אלא השכל שיושב מאחורי הבוט הזה. אם אנחנו כארגונים או חברות ישכילו בעצם לבנות את הבוט כ-conversation,
אז הסיפור יהיה הרבה יותר גדול. כי אז אנחנו לא נדבר על בוטים שהם גימיקים, אנחנו נדבר על באמת איזשהו conversation שיתנהל וייצר באמת ערך, ואנחנו כלקוחות מהצד השני או צרכנים נסמוך בעצם על, על הבוט הזה. אפרופו גימיקים, זה באמת שאלה שחשבתי עליה ממש הבוקר. יכול להיות שמצד שני המהפכה קרתה מוקדם מדי, שפתאום בגלל שכל פלטפורמות הצ'אט מאפשרות את זה, בגלל שכל סטודנט למחשבים בשבוע הראשון שלו כבר יכול לכתוב צ'אטבוט ולהפיץ אותו, יכול להיות שמרוב שזה גימיק מהיר מדי, אז אנחנו בעצם נבזבז את השוק, שעכשיו אנחנו נראה כל כך הרבה צ'אטבוטים שהם סתם, ואז כשבאמת זה קצת, כל הטרנד הזה יתבגר קצת, ויהיו מוצרים שהם באמת בעלי ערך אמיתי יותר, אז זה כבר יהיה מאוחר מדי, אנשים כבר יגידו, אני לא רוצה, זה כבר, אני לא אחזור לחברה הזאת, הצ'אטבוט שהשתמשתי בו פעם היה מאפן. בעיניי זה סיכון, אבל אתה רואה גם שיש הרבה מאוד צ'אטבוטים שנעשים נכון. במייקרוסופט אנחנו עובדים הרבה עם ארגונים שבאמת מפעילים את המוח שמאחורי הצ'אט. ואז הוא נורא רלוונטי. ונכון שיש גם צ'אטים שהם, אתה יודע, הם גימיקים, ואני חושבת שהאיזון פה הוא להבין איך לעשות את זה כמו שצריך, וכל המהות של השכל שעומד מאחורי הצ'אט, זה בעצם שלושה דברים. זה עולם של דאטה, זה עולם של תהליכים, הצ'אט צריך, הבוט צריך להפעיל דברים, בדיוק כמו בן אדם, והכי חשוב זה הבינה המלאכותית, הוא המוח שלנו. מייקרוסופט נשקיע הרבה מאוד בעולם של בינה מלאכותית, אני חושבת שזה הסיפור, ויש דוגמאות מדהימות שיושבות אפילו פה בפאנל, שצ'אטים הם לא גימיקים בסופו של דבר. אז אני חושבת שצריך לעשות את זה פשוט נכון. מה דעתך, עידו? למה אנחנו לא רואים עדיין מסה קריטית של שיחות בין משתמשים לחברות? למה זה עדיין כן עכשיו יחסית נישתי ולא משהו שהוא מאומץ פשוט על ידי כל השוק? אני אתחבר למה שאמרתם, זה קל מדי. זה קל מדי ואנחנו רואים קצת פתרונות מביכים עכשיו, כמו שראינו בימים הראשונים של האפ סטורס, גם גוגל פליי. וחברות גדולות עדיין לא מבינות את הפול פוטנשל. מה שקורה, הם שמות איזה חצי מתכנת שיעשה צ'אטבוט, הוא לא יוצר איזה חוויה הכי מדהימה, ואז אוקיי, אז לא נשקיע בזה יותר. ויש גם הרבה חברות שיוצרות צ'אטבוטים, אבל הרבה סטארט-אפים גם מעטות עושות חוויה טובה באמת. חלקם עדיין הן מאוד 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 בסיסיות. וזה ההסתכלות של החברות מצד אחד. מצד שני, אני מתחבר למה שאיתמר מגליספה אמר לפני רגע על אפליקציות דווקא, שיש 4,000 אפליקציות חדשות ביום, קשה להם למצוא את היוזרים וליוזרים אותם גם. בצ'אטבוטים זה טיפה יותר מורגש. זה א', היום רוב האינטראקציות הן רספונסיביות מהצד של הבוטים. הוא מקבל אינטראקציה והוא מחזיר. עדיין לא מצאו את הדרך הנכונה ליזום, או הפלטפורמות, כולל וייבר, אנחנו לא מצאנו את הדרך הנכונה לאפשר לחברות ליזום אינטראקציה בצורה שהיוזר לא יתעצבן. וגם אלה שכבר הצליחו לקבל קהל, עכשיו אני שומע את זה ממגוון חברות, סטארט-אפים, בין אם בוטים מסוימים ובין אם כלים לבוטים, re-engagement חשוב. כלומר, אם מישהו כבר פנה אלינו, ענינו לו על השאלה, עשינו את הדבר הפרסונלי גם אם באופן מושלם, בוא נחזור אליו אחרי שלושה ימים, שבוע, אני לא יודע, כדי להמשיך את האינגייג'מנט. ובסוף זה מוביל לזה שחברות עדיין לא רואות את ה-ROI. זה קל, וכדי לעשות צ'אטבוט טוב, כמו קורטנה, דרושים הרבה משקעים, ו-time will tell, כמו שהיא אמרה. נראה ROI, יותר חברות יתחילו להיכנס. אז יכול להיות שזה יהפוך להיות איזשהו שוק שבאמת the winner takes it all, ורק כל מי שיש לו באמת את המשאבים הגדולים ביותר לעשות... השאלה היא כזאת בעצם, האם באמת באמת זה שוק שמבוסס על טכנולוגיה, ולכן מי שיש לו טכנולוגיה חזקה ויכולת אמיתית לפתח את, את הבינה המלאכותית הטובה יותר, הוא זה שיצליח... להציע ערך אמיתי, ערך חדש, או שזה משהו שנובע גם מהדברים שאיתמר דיבר עליהם, על הבנה של הצורך, על יש טכנולוגיה והיא די תהפוך להיות איזשהו סטנדרט, והשאלה היא תהיה מי יודע לזהות בצורה נכונה יותר, מותאמת יותר, חכמה יותר, לנתח ולזהות מתי להציע מה למי. זה תלוי מי אתה. אם אתה אמזון,
אז כנראה שאתה צריך להשקיע הרבה כדי לעשות צ'טבוט או ווקלבוט, כמו האלקסה שלהם, שיהיה טוב. אם אתה מוסך, שרק רוצה לתת, להגיד למי שפונה אליך מתי אתה פתוח, מה השירותים שאתה מציע, מחירון, אתה לא צריך בינה מלאכותית, אתה צריך חצח לתות יחסית פשוט שידע להתמודד עם איזה אקספשן, אם מישהו יש לו שגיאת כתיב או משהו כזה, זה באמת תלוי מי אתה ומה אתה, מטרות שאתה רוצה להשיג. כמו הרבה דברים בחיים, תשקיע יותר, תקבל יותר. אוקיי, אז בואו נדבר טיפה על... את רוצה להוסיף? אני רוצה להגיד שלא, בעצם לבנות בינה מלאכותית זה לא מה שנדרש מארגון עכשיו. מייקרוסופט בונה 20 שנה בינה מלאכותית, אוקיי? אבל מייקרוסופט מהצד השני, גם חברות דומות, נותנת פלטפורמה, מאוד קלה אגב, בשביל לבוא לארגונים ולהגיד בואו תבנו. זאת אומרת, החלק של הטכנולוגיה הוא לא החלק הקשה. החלק היותר במרכאות קשה, זה הארגון צריך לקבל, כמו שאמרת, החלטה שיש לו צורך עסקי, שהוא צריך למקן את עולם הקונברסיישן, לבוא לאותה חברה שכבר יש לה את התשתיות ולעשות את זה. זאת אומרת, הטכנולוגיה היא לא המהות כאן והיא לא הבעיה. אוקיי, אז בואו באמת נדבר על הערך רגע. אנחנו רואים באמת תנועה גוברת והולכת מצד חברות גדולות לכיוון מוצרי NLP, התעניינות של קרנות השקעות שהיא גם מתגברת בתוך עולם טכנולוגיית ה-AI, ועדיין אנחנו לא... אני לא בטוח שאנחנו מצליחים למצוא או להציע ערך ייחודי ובולט סביב, פשוט לומר, אוקיי, יש לנו NLP יותר טוב ותו לא, זה קצת מתקשר למה שאת אמרת. אז השאלה היא איזה, אם אנחנו נדבר על הערך ועל השווי עבור משקיעים במוצר עצמו ולאו דווקא בטכנולוגיה, מתי, איזה סוג של טכנולוגיות ומוצרים מסוגלים באמת לייצר ערך ייחודי? אתם, החברה שלכם נרכשה לפני כמה זמן על ידי דודל, ומה, הצ'טבוקס שלכם למשל, מתי הוא יתחיל לעשות כסף? מתי זה יהיה משהו שיהיה שווה למשקיעים? קודם כל, בקשר לטכנולוגיה, אני רוצה להגיד שהיום, אם מישהו רוצה לפתח צ'טבוקס, הטכנולוגיה זה לא החסם שלו בכלל. זאת אומרת, יש לו גישה לטכנולוגיה מכמה וכמה חברות, והטכנולוגיה שהיא נגישה היא כמעט באותה רמה, גם אם אתה חברה עם המון משאבים, גם אם אתה חברה נמוכה, מה שיכול לבדל אותך זה הצורה שאתה בונה את הרובוט שלך, הצורה שאתה מעצב את השיחה, הסיפור מאחורי הרובוט, החוויה שאתה נותן, היא מה שמבדלת בין בוט אחד לשני, ולאו דווקא הטכנולוגיה שמוכרב, שהיא בכלל לא חסם כרגע. הטכנולוגיה עדיין לא מספיק בשלה להיות ברמה כזאת, שאתה יכול להגיד לבוט, הנה, לך תמכור בשבילי מוצרים או כרטיסים, הוא לא מסתדר לבד, אתה צריך מאוד לטפל בו כל הזמן, לוודא שהוא כשהוא עושה פשלות אז זה לא אסונות, או כשהוא... כן מצליח, אז הוא עושה את זה כמו שצריך. בניגוד להרצאה שהייתה פה קודם, שדיבר על פרסונליזציה כדרך לשפר אפליקציות של אנשים אחרים, אנחנו דווקא מאוד נרתעים מהדבר הזה כמודל עסקי. זאת אומרת, הבוט שלנו הוא בוט שמתחבר ללוח שנה של המשתמשים, ועוזר להם לקבוע פגישות מאוד מהר עם אנשים אחרים, בגלל שהוא מכיר אותם מאוד מאוד טוב, הוא מכיר את הלוח זמנים שלהם, ממש היכרות אישית עם כל אחד מהמשתמשים שלנו, ואנחנו מאוד נרתעים מלהפוך את המשתמשים להיות המוצר שלנו, אלא להפך, אנחנו רוצים להגיע למצב שהבוט שלנו נותן שירות שהוא כל כך טוב, שמי שמשתמש בו לא יכול לחזור עכשיו את הצעד הזה אחורה, לימים הישנים של פעם שהוא היה משתמש בלוח שנה רגיל. מבחינת הריטנשן, מבחינת האנגייג'מנט של המשתמשים, אנחנו כבר נמצאים שם כבר הרבה זמן, המספרים של הריטנשן הם הכי גבוהים שהיו לי לפחות בכל מוצר שאני הייתי בו אי פעם. אנשים מאוד אוהבים להשתמש בו. יש לך דוגמאות, המספרים שאתה יכול לחלוק איתם? המספר עכשיו כרגע הוא בחצי שנה האחרונה מעל 60% לשלושה חודשים. זאת אומרת, אחרי שלושה חודשים עדיין 60% משתמשים בו כמעט כל יום, כמעט כל יום שימוש. וכשאנחנו מגיעים למספרים האלה, אנחנו יכולים לדבר על זה שהרובוט הפך להיות הרגל. זאת אומרת, מישהו כבר רגיל להשתמש בדבר הזה, וכבר קשה לו לחזור למצב שהוא צריך להיות זה ש... מרים טלפון לחמישה אנשים כדי לקבוע איתם פגישה, בזמן שהבוט היה עושה את זה בשבילו. והוא מצליח להיות הרגל עבור אנשים כולם? או ש... כי לפעמים אני מרגיש, גם כשאנחנו מדברים בפאנלים כאלה, בכלל בכנסים סביב הנושאים האלה, שאנחנו בתוך איזו בועה כזאת של אנשים שהם בתוך הטכנולוגיה, בתוך ההבנה של זה, וזה מיועד, אנחנו משחקים עם הדברים שאנחנו ממציאים עבור עצמנו, האם באמת זה משהו שיותר, אתה רואה אנשים מהתחום שהם עובדים בזה, או שגם קבלנים מתאמים דברים דרך זה? אנחנו רואים מישהו בקבוצות שאנחנו נמצאים בהם, אנחנו רואים שתמיד יש מישהו שהוא early adapter כזה, הוא הצ'אמפיון שלנו, הוא מביא אותנו לקבוצה,
והוא זה שמספר לאנשים אחרים, תראו מה הבאתי, הבאתי משהו נורא מגניב, והוא, יש לי עכשיו משרת קטן כזה שיעשה את הג'וב שלי, ותוך כדי זה שהוא משתמש בזה, אנשים אחרים מקבלים הדגמה של איך שזה עובד, ואין הוראות כמעט לבוט, זאת אומרת, אתה פשוט מדבר איתו באנגלית, הוא עדיין לא מספיק טוב, אבל במצב שאנחנו נגיע אליו, הוא, סופו של דבר, הוא פשוט תגיד לו מה אתה רוצה, וזה מה שזה, שיקרה, לא יהיה הוראות, לא יהיה התקנה. שם אני רואה את הכוח, זאת אומרת, שאלת קודם, מה, למה אנשים, כאילו, איך פתאום התחיל הטרנד הזה של הצ'טבוטים? לדעתי זה התחיל מזה שלאנשים אין יותר כוח להתקין אפליקציה על כל משימה קטנה שהם רוצים לבצע, ואין להם את התשומת לב שצריך בשביל לצאת עכשיו מהוואטסאפ או מהסלק שנמצאים בו. הם כל הזמן נמצאים עם הראש שלהם בתוך הדבר הזה. לעזוב אפילו לשנייה כדי להזמין אובר באפליקציה ולחזור, לוקח איזה 10-15 דקות לראש, כאילו לחזור חזרה לעניינים. וכשיש משהו שנמצא בתוך השיחה הזאת, זאת אומרת, המשפט אחד דיברתי איתך, המשפט הבא אני מדבר עם הבוט, המשפט הבא אני שוב מדבר איתך, לא יצאתי עם העולם הזה שנמצא בו, שם נמצא הכוח של הבוטים, וזאת הסיבה לדעתי שזה לא איזה גימיק חולף, אלא זה משהו ש... בגלל שאנחנו בעצם פוגשים אותו איפשהו כבר נמצא במילא. כן, זאת אומרת, הוא, ה-attention span שלנו הולך ומתקצר כל הזמן, אין לנו יותר סבלנות להתקין דברים חדשים, ללמוד דברים חדשים, לעבור על כל הברנדינג שלך בשביל לקבל לך איזשהו פיסת שירות קטנה. לא מעניין אותי הדברים האלה. אני כבר נמצא בסלק, אני כבר מדבר עם מישהו, עכשיו אני רוצה להזמין מונית, עכשיו אני רוצה לקבוע פגישה, עכשיו אני רוצה להזמין פיצה לארוחת צהריים. אני רוצה לעשות את זה בתוך השיחה, משפט אחד דיברתי לך, משפט הבא, הזמנתי פיצה, בלי לצאת מזה, בלי לאבד את התשומת לב שלי, כי התשומת לב שלי היא מאוד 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 יקרה, מצרך מאוד מאוד יקר לי ולכל מי שעסוק ולכל מי שעושה איזושהי משימה שהוא לא רוצה עכשיו לאבד את הריכוז שלו. ושם נמצא הכוח של אפרופו, אז ניר, מה, אנחנו מדברים פה באמת על ה-user journey ועל הגישה להמונים, לסושיאל מדיה, והאם זה יכול להיות מיועד לקבוצות גם שמעבר לקבוצות עסקיות וכו'. מה התובנות שלכם בפלייבאז לגבי עולמות התוכן, אופן צריכת התוכן של אנשים באופן כללי? ובכלל איך מהפכת הצ'טבוטים תשתלב בתוך זה או אולי תשפיע על זה? כן, אז מתי הזכיר מקודם את ה-attention span, ואכן אני מכיר את הבוט שלו והוא עושה עבודה נפלאה בקביעה של פגישות בעולמות של עסקים. כשמדברים על עולם הפאבלישינג, כדי באמת באמת להבין את המהפכה שמתחוללת עכשיו בתחום הזה, צריך להבין את האבולוציה של איך הגענו לפה. לפני לא הרבה שנים, אנשים היו צורכים את התוכן שלהם דרך עיתונים. היית מקבל את העיתון, הולך וקונה אותו, ובעיתון היה פרסומות, וככה היית מקבל, חלק היו מרפרפים, חלק היו נכנסים. עם כניסת האינטרנט, בעצם אנשים הפסיקו לאט לאט לצרוך את התוכן בהארד קופי, עוברים לצרוך תוכן דרך אתרים, כולנו מכירים וצורכים את וויינט ואת כלכליסט וכו'. העניין הוא שגם זה כבר הולך ונכחד. רוב האנשים שאני מכיר צורכים את התוכן שלהם דרך הפלטפורמות סושיאל השונות, בין אם זה פייסבוק, בין אם זה סנאפצ'אט, וזה בעצם שומר אותם בתוך איזשהו אולם תוכן. כבר היום אנשים משתמשים הרבה יותר באפליקציות האלה ממה שהם צורכים כל דבר אחר בחיים שלהם. כתוצאה מזה אנחנו רואים מספרים מדהימים בכל מה שקשור לצריכה של תוכן. הזמן הממוצע של בן אדם על עמוד תוכן זה 15 שניות. כמות האנשים שרק מרפרפים בכתבה, ואני בטוח שכולנו היינו שם, זה 79%. שרייט ממוצע היום הוא 0.1%. רק 16% מהאנשים ממש נכנסים וקוראים כתבה מההתחלה ועד הסוף. מה שאנחנו בעצם מקבלים פה זה אנשים עם סבלנות כל כך נמוכה שפאבלישר שונים התחילו לשים כפתור read more אחרי 4 שורות. יושב לו כתב, הכל נהיה אמלק כזה, הכל זה ארוך מדי. הכל ארוך מדי. יושב כתב, כתב כתבה של 400-600 מילה, אחרי 50 מילים, read more. כאילו אנחנו כבר יודעים שלא תקרא. אז יאללה, תלחץ על הכפתור אם אתה אחד מה-16% האלה. כתוצאה מזה, כל המגדל שנבנה על ה-engagement, על הצריכה של התוכן, בעצם הולך וקורס. אתה לא יכול למכור פרסומות למישהו שלא engaged עם התוכן, כי הוא לא יקליק.
ואז אנחנו רואים את התעשייה הזאת בפריפול כבר הרבה מאוד זמן. כאן אנחנו בפלייבאז חווים חוויה שונה לגמרי. דרך הפורמטים האינטראקטיביים שלנו, אנחנו בעצם מייצרים חוויה שהיא חוויה יותר אישית, יותר אימרסט, יותר אינטראקטיבית עם התוכן. ואז אנחנו רואים מספרים מדהימים. במקום 15 שניות time on page, אנחנו רואים 4 דקות time on page. במקום 0.1% share rate, אנחנו רואים 8% שרת, כלומר פי 80. וכל זה נובע בגלל שהיוזר הפסיק להיות בן אדם פסיבי, שיושב ומקרינים לו דברים, והוא צריך להתאמץ לו עלינו ולקרוא. כן. אנחנו יוצרים חוויה מאוד מאוד אינטראקטיבית, דרך זה המספרים עולים. עולם הצ'אטים מתכתב מאוד מאוד חזק עם זה. כבר היום אנשים מבלים יותר זמן באפליקציות מסג'ינג, כמו וייבר, וכמו פייסבוק מסג'ר וכולי, יותר זמן מאשר באפליקציות. עם הזמן אנחנו נראה את אותם מגמות שקרו באפליקציות, קורות גם בעולם המסג'ינג. פעם היית נכנס לאפסטור, מוריד 15 אפליקציות, שם, משחק, אפרופו ההבשלה של השוק. כן, היום המספרים הם 90% מהאמריקאים. בחודש האחרון, אתם יודעים כמה אפליקציות הם הורידו? אפס. רק 10% האחרים בכלל תרחו להוריד אפליקציות נוספות ממה שיש להם בפלאפון. אז אפרופו באמת וייבר, ניר, סליחה, עידו, וייבר ופלטפורמה וסושיאל מדיה, הדברים שדיברנו עכשיו, איך אתה רואה את החיבור בין הצ'אטבוטים לצ'אנל הזה של הסושיאל ולפלטפורמות מסג'ינג? אוקיי, אנחנו בישראל, אז מה שנפוץ פה זה פייסבוק ווואטסאפ. גם וייבר יש לנו סושיאל, אבל בואו נשים את זה שנייה בצד. כרגע איפה שהפלטפורמה שזמינה לצ'אטבוטים זה פייסבוק. כן. זה מתחבר עם הפייג'ס. יצא לי לראות לא מעט דפים שמראים איזשהו תוכן, מדברים על נושא, יכול להיות גם אתר שמראה חדשות, משתף כתבות, לא שמישהו קורא, אבל עדיין הוא משתף, והצ'אטבוט זה חוויה אחרת לגמרי. צריך להיות, נקרא לזה, תקשורת הוליסטית, אם אנחנו מדברים על ערוצי שיווק, אז אתה רוצה שיהיה לך אסטרטגיה שהיא הוליסטית על הערוץ השיווק שלך. אם אתה יוצר איזושהי, אם אתה יוצר איזשהו פוסט, או איזושהי אסטרטגיה של הסושיאל שלך, זה להתמקד ולגרום לאנשים לעשות ככה וככה. גם הצ'אטבוט שחי באותו עולם צריך לעשות את אותו דבר. הם יכולים to compliment each other, מה שנקרא. אם אתה עושה פוסט, תשלח את היוזרים להגיב, לקרוא עוד, לברר על הדבר, אולי לקנות את זה בסופו של דבר, דרך הבוט. פשוט חייב לחיות אחד עם השני, בעיקר בפלטפורמה כמו פייסבוק, שזה לדעתי מה שהכי רלוונטי ליוזר ג'רני בישראל. אוקיי, אז אם אנחנו באמת מסתכלים על הכיוון של הצורך של היוזר או האינטראקציה בין הפלטפורמות והצרכים, אני חושב שחוץ מכל ה... אנחנו נוטים להתלהב מהמהפכה הזאת, ואמרנו קודם, ניסינו לחלק בין גימיק ללא גימיק, אבל עדיין, אפילו אם אנחנו נהיה, אנחנו כולנו רצים לכיוון המהפכה הזאת, ואנחנו רואים שבאמת זה קורה, וזה לא גימיק, וזה באמת בעל ערך ומייצר ערך, וגם רלוונטי לשימושים שלנו, עדיין נראה לי שיש עולמות שבהם זה אינטואיטיבי, הזמנה של טיסות, הזמנה של מלונות, צריכת שירותים כמו, צריכת תוכן, חדשות, אינטראקציות שנוגעות אולי אפילו להשקעות במניות וכו', ויכול להיות שיש עולמות שבהם דווקא צ'אטבוטים לא יתרוממו, וזה כמה שלא ננסה לדחוס שם צ'אטבוטים, אז החוויית משתמש תהיה מאוד מאוד מוגבלת והיא תהיה מלאכותית. אורית, אולי מהכיוון שלך, מה את חושבת שארגון צריך לעשות כדי להכין את עצמו למהפכה? האם כל ארגון יכול להיכנס לתוך הטרנד הזה, ויש כאלה שזה לא רלוונטי להם? האם זה משהו שאם אתה תעשה אותו נכון, אז בכל מקרה תהיה בפנים? מה הטעויות שצריך להימנע מהם? אני חושבת שכמה דברים. אחד, זה לא קשור לתעשייה. זאת אומרת, יש צ'אט שהוא מאמן כושר אישי, אוקיי? זה מתאים לדעתי, וממה שאנחנו רואים היום, השאלה היא לא לאיזה עולמות תוכן, אלא איך אתה עושה את זה באמת. וכמו שאמרנו קודם, בעצם החשיבה היא לא בוא נייצר פה איזה גימיק, אלא בוא נחשוב שזה conversation, נשתמש בזה כאיזה ערך עסקי שיושב על שיחה, על משהו פרסונלי,
זה כמו לעולם השיווק, זה המקום הכי, כשאתה מדבר עם אנשי שיווק, אתה אומר להם, זה בעצם ההנפשה, האנושיות של המותג בא לידי ביטוי פה, ואז בעצם כשאנחנו באים לארגון, לא משנה מה הגודל שלו, ומציעים את הפלטפורמה שלנו, שאגב היא פשוטה יחסית למימוש, אנחנו אומרים, יש מתודולוגיה שיושבת על שלושה דברים שאתה צריך לזכור. דבר ראשון, זה הדאטה. עכשיו, ביג דאטה, סמול דאטה, דאטה זה לא המטרה, זה סך הכל אמצעי, שעוזר לך להיות סוג של שכל ארגוני של המותג. הבוט צריך להיות חכם מספיק, כדי שבזמן אמת הוא יוכל להגיב לתרחישים, ולהיות נורא רלוונטי, ולזכור את ההיסטוריה שלך, ולדעת מה להציע לך, גם אם זה בפוש וגם אם זה בפול. זה דבר ראשון. הדבר השני, הוא צריך להפעיל שרירים, הוא צריך לייצר מחירה, או הוא צריך לתת שירות, אז הוא צריך להיות מקושר למה שנקרא תהליכי הליבה של העסק. כלומר, אנחנו לא יכולים להשאיר את, לעשות בוט לעולם השיווק, ובוט לעולם השירות, ובוט לעולם... הבוט צריך לדעת, כמו כל בן אדם, כמו כל עובד בחברה, להיות רלוונטי לשירותים, לתהליכי הליבה. אנחנו משתמשים בשירותי הענן שלנו, אבל זה לא אפשר גם לא, עולם היברידי. והדבר השלישי זה בעצם כל התשתיות הטכנולוגיות, שמבחינתנו זה כל הבינה המלאכותית. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, ארגון לא צריך עכשיו לבנות בינה מלאכותית. מייקרוסופט משקיעים איזה 20 שנה וממשיכים ללמוד, צריך להתחבר לחברה שיושבת, שנותנת בעצם את התשתית הטכנולוגית שיושבת על ה... אז ארגון צריך לדעת, דאטה, צריך להתחבר לתהליכים כדי שהבוט יוכל לבצע פעילויות, והדבר השלישי זה שיהיה לו מוח. כל העולם של הבינה המלאכותית, אינטליג'נט. אז בוא ניקח את זה באמת אליך. אני רק, כן, okay. רציתי רק להוסיף איזושהי נקודה, שלדעתי זה מאוד חשוב איך אנחנו מגישים בעצם את הדבר הזה. במידה ואנחנו מדברים על המוצר, יש לזה הגבלות מסוימות, אבל ברגע שאנחנו מגישים את זה כשירות, אנחנו גם הרבה יותר חופשיים ויכולים לתת הרבה יותר פתרונות. ולכל עסק, לא כל עסק חייב מיד להטמיע את הצ'טבוט עם בינה מלאכותית כדי שיטפל בכל הסרוויסים שיש לו בפנים, אלא אנחנו יכולים לעשות אופטימיזציה בינתיים לשירותים מאוד ספציפיים. ופה אנחנו באמת יכולים להיכנס עם כל הכוח ועם כל העוצמה של דאטה, נתונים ו... אופטימיזציות, אפילו בקמפיינים פרסומיים שאנחנו מריצים ברשתות חברתיות. אז איך אתה באמת סלב רואה את ההבדל בין הצ'טבוטים של פעם, דברים ישנים יותר, לצ'טבוטים חדשניים יותר שאנחנו רואים שהחלו להתפתח מולנו? היום אנחנו פשוט יכולים לעשות את הרבה יותר חכמים. אנחנו כאן נחזור בעצם על הנושא של עיבוד נתונים. פעם אולי הנתונים היו לנו, אבל לא היה לנו את המשוואות, לא היה לנו את האלגוריתמי כדי לאבד את זה ברמה כל כך איכותית. וכמות הדיווייסים שיש על כל אחד מאיתנו, היום נותנים לנו אפשרות לקבל ולאבד את זה הרבה יותר מדויק. לכן הדו-שיח הופך להיות הרבה יותר מעניין ומדויק. דוגמה, אם אתה מדבר עם בן אדם שאתה אף פעם לא מכיר, אז קשה לפתוח את השיחה ולהתחיל לדבר איתו. אבל אם אתה מכיר את ההיסטוריה שלו, יהיה לך הרבה יותר קל ליצור את הקשר ולהגיע לאיזושהי פואנטה. אז פה ההבדל המהותי. אני רוצה להציע איזושהי אנלוגיה ל... זאת אומרת, אם נגיד צ'טבוט היה מנוע חיפוש, והייתי שואל, אם אני שואל את גוגל היום מה כדאי לי לאכול עכשיו, והוא יחזיר לי 40 דפים של תוצאות, של דברים שאני יכול לאכול עכשיו. אבל אם אני שואל את זה, את הצ'טבוט שלי מה אני רוצה לאכול עכשיו, אז אני מצפה ממנו שיחזיר לי רק תשובה אחת. זאת אומרת, זה מנוע חיפוש שיחזיר לי את התשובה המושלמת למצב שלי בחיים עכשיו, למקום שאני נמצא בו, לכמה כסף יש לי בכיס, לדברים שאני אוהב לאכול. אני רוצה שיגיד לי, אני יודע איפה אתה נמצא, כנס פה לדאבוש ותיקח שווארמה מצד ימין, כי זה מה שאתה אוהב. אם צ'טבוט הוא איש מחירות בחנות אלקטרוניקה, ואני נכנס פנימה, הוא לא יגיד לי, בוא תסתכל על כל הטלוויזיות ותבחר, הוא לא יגיד לי, אלן מתי, אני יודע בדיוק איזה טלוויזיה אתה רוצה, בוא אני אראה לך אותה, אני אקח אותך ישר לטלוויזיה הזאת. בשביל לעשות את כל הדברים האלה, הוא צריך לדעת עליי דברים, הוא צריך לאסוף, הוא צריך שיהיה לו מידע, כדי שהוא יוכל לפנות אליי עם הדבר המדויק הזה שאני רוצה. כי כשמדברים עם צ'טבוט או כשמנהלים שיחה, אי אפשר ליצור חוויה של להסתכל על 50 מוצרים ולבחור אחד מהם. זאת אומרת, או לתת רשימה ענקית של אפשרויות ולצפות שמישהו יבחר. אז אולי נשאר באמת בנקודה הזאת, מתי, ותסביר לי רגע. אתה בא ואומר, יש לנו אפליקציה או צ'טבוט שבא ומאפשר לנו לקבוע פגישות בשונה או במקום האופן הישן שהיינו עושים את זה עם הקלנדר ועם אפליקציות דומות. יכול מישהו לבוא ולומר, סבבה, זה גימיק נחמד, זה ממשק שונה,
אבל תכלס, בסוף אני בא ומכניס פגישה לפה, אני בא ומכניס פגישה לפה, פה אני עושה את זה באמצעות תפריטים, פה אני עושה את זה באמצעות איזשהו דו-שיח עם ממשק. יש איזשהו שוני באמת אמיתי בין אופן השימוש של משתמשים באפליקציה שלכם למשל, לבין האופן שבו הם משתמשים באפליקציה רגילה? אנחנו באמת חוזרים להישאר בתוך הצ'אט. אנחנו חברה שהתחלנו מאפליקציה, הייתה לנו אפליקציה ל-iOS ואפליקציה אחרת לאנדרואיד ואפליקציה ל-Outlook. כל האפליקציות שלנו לא הצליחו, לא הצלחנו להעביר את הרעיון שאנחנו רוצים, לא הצלחנו לבצע את האוטומציה. עד לרגע שפתחנו את הממשק משתמש לנו במקום לבחור מכפתורים, כל אחד שמשתמש פחות פשוט יכול להגיד כל מה שהוא רוצה. הוא יכול להגיד, אני רוצה לשתות איתך קפה שבוע הבא, אני רוצה לשחק איתך טניס אחרי הצהריים, אני רוצה לפגוש אותך מתישהו ב-2017, לא אכפת לי מתי, אני חייב להיות בחדר כושר שלי 3 פעמים בשבוע. הוא לא מוגבל בכפתורים, כי הוא יכול פשוט להגיד כל מה שהוא רוצה. ברגע שהעולם הזה נפתח, אז אני לא צריך להסביר לאף אחד איזה כפתור הוא צריך לרוץ, או מאיזה תפריט הוא צריך לבחור, אלא הוא פשוט משוחח איתי ומקבל את מה שהוא... אבל פה יש לי קצת חשש, כי נניח הטכנולוגיה מתקדמת והיא עדיין לא שם, אבל באמת באמת יש סיכוי טוב שאנחנו נגיע לעולם שבו, כמו שאמרת, אתה מקבל את התשובה האחת הספציפית שנכונה לך, אתה מקבל את המוצר הספציפי שלפי כל הנתונים ולפי כל ההשוואות ולפי כל הניתוחים של הפרופילים שנוגעים אליך אישית ולקבוצת ההשתייכות שלך, זו הטלוויזיה שמתאימה לך. יכול להיות שככה אנחנו פתאום נפספס תכנים. ניר, מיד אחרי ניר אני אתן לך, אולי ניר, רק רציתי לשאול אותך, מה קצת קשור גם למה שאמרת קודם, כשאנחנו מדברים על user experience ומשהו שאנחנו יכולים לפספס פה ודברים שאנחנו כן באינגייג'מנט איתם, מה לדעתך כשאנחנו מסתכלים מתוך נקודת המבט הזאת של ה-UX, מה חשוב יותר, מה נכון, הוגן וחיובי לכל הצדדים שמעורבים פה בתוך הממשק הזה? זה ללא ספק, הבוטים צעדים פה צעד אחד קדימה מאוד מאוד משמעותי במקום של הפרסונליזציה, במקום של להכיר את הבן אדם ולהתאים את התשובות אליו, וגם המדיום הזה של קונברסיישן הוא מדיום שהרבה יותר טבעי לנו כבני אדם ומאפשר לנו הרבה יותר להתחבר. ההתחברות הזאת זה בעצם הדבר, ה-Holy Grail של כל מעצב UX, שהמנהלי מוצר שלי יושבים ומראים לי עיצובים, השאלות שאני שואל אותם זה מה יגרום פה לאיזשהו emotional attachment של היוזר ל... מוצר הזה שאתם מראים לי עכשיו. עם זאת, יש פה עדיין, לדעתי, איזשהו חסם במקומות ספציפיים. מקום שהוא אולי קצת יותר מורכב, ואולי עוד לא הוגן לדבר עליו בפייז הנוכחי של הצ'אטבוטס, אבל המקום של התוכן. כשאתה מסתכל על עולם הפאבלישינג ואתה שואל מי עשה ונצ'רינג לתוך עולם הצ'אטבוט, אתה רואה גופים גדולים כמו CNN, כמו הטלגרף, הם נכנסים. אבל עדיין עוד לא פיצחנו את הדרך שבה אנחנו נצליח להעביר תוכן, תוכן של כתבה, דרך שיחה. יש כמה חברות שעובדות על זה, אחד מהם זה קוורץ, מאוד ידוע, אבל עדיין אנחנו לא שם, ברגע שהמסר נהיה מורכב יותר, ועמוק יותר, אנחנו לא מתקרבים. והמסר הזה לאו דווקא חייב להיות בכתבה שמישהו כתב מראש ורוצה לממסר אותך. זה גם יכול להיות באינטראקציה. כשחושבים על צ'אטבוט, לדוגמה, בעולם של טיפול פסיכולוגי, שזה נשמע כמו כפפה ליד, עדיין אנחנו לא שם במקום של להעביר את המסר ולייצר את השיחה, כי חסר את העומק הזה. גם כשאתה מסתכל על חברות שמתקרבות לזה, כמו חברת אחות של פלייבאז, שנקראת אימפרסן, שבעצם לוקחת דמויות של וולט דיסני, יוצרת להם חיות וירטואלית בתוך עולם הצ'אטים, ואתה ממש עושה צ'אטים עם הדמויות האלה. הם מגיעים לתוצאות מדהימות. אנשים מגלים לדמויות הווירטואליות האלה דברים שהם לא מגלים לחברים שלהם. נוצר שם אמושנל קונטקט מדהים. אבל בגלל שזה חברה אחות, אני גם יודע מה קורה מאחורה. לפני כל דמות כזאת, יש 500,000 שורות קוד, שהם לא קידוד של ה-NLP, והם לא קידוד של הטכנולוגיה, הם רק מה האפשרויות. הוא אומר לך ככה, אתה תגיד לו ככה. הוא אומר לך ככה, אתה תגיד לו ככה. במקום הזה, אני מרגיש שאנחנו עוד לא הגענו לחוויית UX, לחוויית משתמש טובה. אורית, רצית... כן, אני אומרת, אפשר לחשוב על הבוטים קצת מהעולם של קונסיירג',
קצת שירותי קונסיירג' כזה. תדמיין שאני טס השבוע הבא ללונדון, וכל מה שאני רוצה זה עכשיו, ויש לי איזו פגישה עסקית בערב, ואני שואלת את הבוט בשפה שלי, אני נוסעת שבוע הבא ללונדון, לפגישה, מה כדאי לי ללבוש, ואיפה כדאי שזה יהיה, והבוט, מכל הידע שלי, מההיכרות שלו איתי, קונה ב-H&M, whatever, יודע להתאים לי את איפה כדאי לי לקנות, איפה כדאי לי להיות, באיזה מלון אני אהיה. כל המוח הזה, ששירותי קונסיירג' היו עושים לאנשים מסוימים, זה בדיוק מה שיעשה את הערך המגניב יותר, ולכן זה איזושהי מהפכה. השאלה איך ניישם את זה, ואני חושבת שבעניין של המסר, אם המסר יהיה רלוונטי, הוא ייקלט. אוקיי? הדמויות מגניבות, אז הן נקלטות. כן. שם צריך כפאבלישר לחשוב על זה. אוקיי, יש לנו ממש חצי דקה, אז... אני רק אקח את הצד הרדיקלי פה, ואני אגיד, הלוואי ותהיה לי תוצאה אחת שתגיד לי איזה טלוויזיה, ואני לא אצטרך לבזבז את הזמן בזאפ להשוות בין זה, קונה עכשיו. המטרה בצ'טבוטים, ולמה צ'טבוטים, ומה ה-use cases, זה האם זה מקל על המשתמש, האם זה חוסך לו את הזמן. אגב, חיפוש טיסות זה הרבה יותר קשה לעשות בצ'טבוט מאשר בממשק ויזואלי. אם מישהו מתכנן לבנות צ'טבוט, אם דרוש את אותו מספר צעדים או יותר כדי להשלים את הפעולה בצ'טבוט, כנראה שעדיין עדיף ממשק ויזואלי. אוקיי, עכשיו עושים לי התקף אפילפסיה כזה מולי, אז... תודה רבה לכם, זה היה מאוד מאוד מעניין, אני חושב שרק התחלנו לגעת בדברים המעניינים באמת, ואני מקווה להזדמנות הבאה. תודה.